לגבי נוסחאות, כשאנחנו באים כאן לתפריט ההוספה והמשוואה, יש פה מגוון גדול של משוואות, אזור העיגול ועוד ועוד ועוד, אם אתם רוצים להניח משפט פיתגורס, מקבלים אותו כאן. אנחנו יכולים גם לייצר משוואות משל עצמנו, וזה אפשר בעזרת הוספה ומשוואה, ובחלק התחתון יצא לי קצת מחוץ למסך, אבל כתובה שם האפשרות, הוסף משוואה חדשה. כאן כתוב לנו, הקלד משוואה כאן. ותראו שנכנסנו, למרות שאני יכול לכתוב גם משוואה פשוטה, כמו A שווה B פלוס C, וזה הכל, ואני אגע בחוץ. אבל בעתיד כשאני אבוא לכאן, ל-A שווה B פלוס C, המערכת יודעת שזוהי משוואה, כי הייתי כבר בהוספת משוואה חדשה, והיתרון שכאן אני מקבל את כל אותם סימנים, למשל, אני יכול לא שווה, אלא A קטן גדול שווה. נניח, מה שלא קיים לי במקלט רגיל. כמובן שמעבר לזה יש לנו גם את כל המשחקים האחרים כאן, שזה אני אראה כבר בתכף בנפרד, איך אנחנו משתמשים בכל השברים ושורשים וכן הלאה, אינטגרלים וכו'. אבל בעצם זה שכתבנו את הנוסחה ברמה הזאת כאן, אז הנה כאן השורש של B פלוס C. אז איך באמת אנחנו יכולים לעשות משוואה שכזאת כמו שראינו שם? נלך להוספה ומשוואה, ונבחר כאן, אז אני הלכתי להוסף משוואה חדשה. אז למשל אני רוצה את האינטגרל. יש לי כאן כל מיני סוגי אינטגרלים. אז תבחרו את האינטגרל המתאים. נניח, בוא ניקח אינטגרל כפול, מכאן אינטגרל כפול, ואני יכול בעזרת, כאן אני יכול לכתוב את הנוסחה, אני יכול לעבור לחלק העליון, מ-3 ועד 7, וכאן אני כותב את הנוסחה. 3x בריבוע, אני רוצה כאן בריבוע, אז איך אנחנו עושים חזקה למעלה? במקרה כזה, הייתי אפילו מוחק את ה-x עצמו, ובא לכאן לכתב, חזקת x. יש לי גם כמה אפשרויות. אם זה רק x בריבוע, אני יכול לבחור מכאן. אבל אם הייתי רוצה y בחמישית, אז יש כאן אפשרויות כאלה, כמו שאתם רואים. אז נניח האפשרות הזאת. וגם כאן יש 2. אז אני לוקח את האפשרות הזאת שאמרנו y, וכאן האפשרות השנייה, ואני פשוט נוגע עם העכבר ומקבל כל פעם את החלק המתאים. אז אם אני רוצה נניח פחות, ולעשות עכשיו איזה, אבל את הפחות אני לא רוצה בתוך החמישית, אז אני הולך עם החץ ימינה, אני כאילו יוצא מזה מהאפשרות עצמה, אוקיי, ואני עושה כאן פחות, ועכשיו יש לי כאן את השורש למשל, שורש של משהו, אז גם כאן אתם רואים את האפשרויות, השורש ריבועי של משהו, של מה, ואני עומד כאן בתוך הריבוע, לא בחוץ, תקפידו, בתוך הריבוע, אני כותב 22 מינוס 9, סתם דוגמה. וזהו, סיימתי, אני נוגע בחוץ, והנה נוסחה, נכתבה כמו שהתכוונתי לכתוב אותה. כמובן שהוא רק כותב אותה, הוא לא מנסה לפתור אותה. פתרון, אבל לתיעוד ולכתיבה זה בהחלט יפה שאפשר לכתוב בצורה שכזאת.